הלאה חברים, אני נמצא פה במערכת הלייזר של המעבדה של פרופסור ג'וסווה שניקמן, מעבדת הזרומים הביולוגית, ואני מדי חודש צריך להחליף את המים של הלייזר פה. אז כאן יש ג'ריקן מלא ב-6 ליטר מים. עכשיו, להפוך את הצ'ילר הזה, את המקרר הזה שמלא במים, זה חתיכת סיפור. אבל למדתי זרימה, חבר'ה, למה שאני אעבוד קשה? אז אני הולך להשתמש במה שנקרא אפקט סיפון, וזה בעצם תכלס אפליקציה של ברנולי. אני הולך לקחת את הצינור הזה ולחבר אותו כאן, פשוט לתקוע אותו בתוך הזורם. אני הולך לקחת מזרק ופה ליצור לחץ שלילי. הנה, חיברתי את המזרק ואני יוצר לחץ שלילי. שאבתי מים, יצרתי לחץ שלילי, ועכשיו הולך לקרות משהו מאוד לא אינטואיטיבי. אני הולך לקחת את זה, את כל המים האלה, ולרוקן אותם לפה. שימו לב שהמים עולים למעלה, במעלה הצינור מתוך המתקן, כן, המים הם בגובה כזה בערך, עולים למעלה בצינור ונכנסים לכאן. השיטה הזאת הייתה שיטה מטורפת לגניבה של דלק, ובגלל זה היום במכונות של הדלק יש לנו בעצם מין רשת כזאת שמונעת מאנשים להכניס צינור, או במקרה שאם אתם בצופים או באיזושהי מקום כזה שיש קיור בחוץ, כן? אז אם יש סתימה או יש משהו, אז הדרך הכי טובה לרוקן את הכיור זה בעזרת השיטה הזאת, בלי להתעסק בגועל, כן? אז חבר'ה, זה סיפון, הנה, זה ממשיך להישפף. כמה שאלות לגבי סיפון מגניבות. מה המגבלות של סיפון? הצינור הזה, כן? כל עוד הוא לא מעל המים בגובה של 10 מטר, שיטת סיפון תעבוד. זה שאחרי 10 מטר זה הפסיק לעבוד, זה היה סיפתח ל... רגע, למה זה לא עובד? ואז למדו הידרוסטטיקה, ובעצם הידרוסטטיקה רואים שהגובה הכי גבוה שאפשר להרים מים עם קש זה 10 מטר, אז אותו דבר פה. בסדר חברים? אז זהו, זו הייתה בעיית הסיפון שלנו, ועכשיו אנחנו צריכים לעבוד פחות קשה בזכות זה. יאללה, בהצלחה.